אנחנו ממשיכים בריקוד הורה חדרה. We start with the right foot, 4 צעדים קדימה, לפנים, 2, 3, 4, heels and back 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. זה חוזר 4 פעמים. בבקשה, בואו נעשה את זה ביחד. החל ו... 1, 2, 3, 4, תירם, תארי, תתם. 1, 2, 3, 4, תתם, תתאי ויתם. תארי, תתא, תם, תארי, רתם, תם, תארי, רתי, רתם. תם, תם. חלק שני, second part, אנחנו נכנסים למרכז. We're going inside with a right foot, 4 צעדים, 3, 4, עקב ו-2. לאחור, 2, 3, 4, 1, זה חוזר פעמיים. 1, 2, 3, 4, with Hasidic, with hands, yes, 1, 2, 3, 4, 1, בבקשה ביחד, ו-1, 2, 3, 4, תרים, תם, תם, תירם, תרירה, תירה, תם, תם, ושוב, תירם, תרירה, תירה, תם, תתם, תירם, תרירה, תירה, תם, תם. third part, חלק שלישי, אנחנו הולכים ימינה, הצידה, מאחור, הצידה וסגירה, the same to the left, open, behind, open and close, open, close, צימוד לימין, צימוד לשמאל, and turn right, סיבוב ימינה, בארבעה צעדים, עם סגירה בסוף. אותו הדבר מתחיל שמאלה, the same to the left, and to the right, open, close, צימוד לשמאל, צימוד לימין, and turn left, ואנחנו מוכנים לתחילת הריקוד. בבקשה, נעשה את זה, חלק שלישי, ימינה, פנים למרכז, ידיים על הכתפיים, בבקשה. החל ו... 1 ו-2, 3, 4, ושמאלה, 2, 3, 4, 1 ו-2, סיבוב, 1 ו-2, 3, שמאלה, 1 ו-2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1 ו-2, סיבוב שמאלה, from the beginning, ו-1, 2, 3, עם המוזיקה בבקשה.